שהגזענות כלפי בני הקהילה ממוצא אפריקני יוצרת תתי מעמדות בתוך המגזר. עכשיו הם מנסים לראשונה להתחבר לקהילה העולמית. הכתבה של אחמד אבו סויס. בואי אני אכנס איתך שנייה פנימה. אני? כן, שתראי בפנים רגע. חבל, באנו עד אפריקה. לפני כארבע שנים, כי האור ברעת יצאו במסע המתועד לאפריקה לחבש את זהותם בניסיון להבין מאיפה ולמה חלחלה האפליה לתרבות הבדואית. המלחמה שלנו יותר עם סטיגמות. המטרה של הסרט לא להסיט לגזענות, אלא להגיד שאנחנו קיימים, חיים בזכות עצמנו, ועובדה, יש שלנו המון אנשים מוצלחים. אבל מתברר שהמסע הזה היה רק התחלה. לאחרונה הצטרפו קהי האור הבדואים לקונגרס האפריקאי שמייצג את הקהילות השחורות בעולם. מצד אחד זה גם להגן על הזכויות שלהם וגם להחזיר אותם קצת לשורשים האפריקאים שלהם. להגיד לאנשים השחורים, אנחנו ביחד, גרלנו אותו גורל. בישראל חיים כ-15,000 תושבים קהי אור, שמוגדרים כערבים מוסלמים, ורובם משתייכים לקהילה הבדואית, ולמרות זאת הם נתפסים כממד נחות יותר משאר בני הקהילה. תמיד הם מדברים אותך כאלו שאתם כושים, שאתם באתם מאפריקה, שאתם אין לכם יצוג כזה, שאתם כמו אנשים אחרים. זאת אומרת, זה כאלו שאתה במצב יותר נמוך מהם. אנחנו כבדואים חברה מאוד גזענית. אמנם אנחנו נאבקים על הזכויות שלנו, אבל לפי דעתי קודם כל צריך לעשות סדר בית פנימי ואחר כך להסתכל כלפי חוץ. השנה הזאת השד הדתי הגזעני עלה שוב לכותרות. יוצאי אתיופיה מחו נגד הגזענות בחברה הישראלית, ובני הקהילה הבדואית מרגישים שמדובר בשותפות גורל שיש לשנותה ומהר. להצמיח מנהיגות עצמאית מתוך הקהילה השחורה, וגם כדי לקחת זכויות וגם להיאבק על תפקידים חשובים בחברה הבדואית. נציג לקונגרס האפריקאי כבר נשלח, אבל בעתיד הם מקווים לאחד כוחות ושקהי האור יהפכו לשווים בני שווים.